סיירת. אתה רוצה ירוק חיפה? אז תרים את התינוק. משהו לב. ממש יפה. יאללה, בואי תעשי. וואו. שרלה.
כאן, באי הנטוש הזה. החיים היו מעניינים, אבל החיים משלם. עד שיום אחד, חתולים אוכלים עכברים? אל תהיה מטופש. אז עכברים אוכלים חתולים? אל תדאג, רק ההגנה עצמית. זה המוזיאון. אני מגיע ממשפחה של צעיר. עכבר, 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 עכבר. למה אתה מרוטף אחרי העכבר? אני לא יכול, כי אני... אני כבר אחד. אני נותן משאלה היום. כולם שוכחים את המשאלה כשנותנים אותה? שוכחים ולא מתחרטים. אני רוצה לפגוש את המלך. יש לך מזל. יש היום טקס משאלות. אתם מוזמנים להישאר? שמנת, כן. יום, גם קיבלתם שמנת.